שוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו, תבורכו בכל מי לדמיטב. אנחנו נמצאים עכשיו במוצאי זאת חנוכה. צריך לזכור שזאת חנוכה זה חנוכה שאתה יכול להצביע ולומר, הנה זה, כתוב ש... על הפסוק, זה אלי ונבאו, אמרו חכמנו, כל אחד הצביע באצבע ואמר, הנה, הנה אלוקנו זה, קיווינו לו ויושיינו. למה אתה יכול לומר זאת חנוכה? כשיש כל כך הרבה נרות, יש כל כך הרבה אור, אז אתה יכול לראות ולהגיד זאת חנוכה. אבל באמת הסיבה היא שזאת חנוכה, היא במעלה גדולה, שאנחנו קוראים ביום הזה, את הגילוי שכינה שהיה בסוף חנוכת קורבנות הנשיאים. כשכל הנשיאים הקריבו את קורבנם, אז כתוב פסוק מפורש, קראנו את זה היום בקריאת התורה, שכתוב ששורה שכינה, ובבוא משה אל אוהל מועד לדבר איתו, וישמע את הכל מדבר אליו, מבין שני הקרובים מעל הכפורת, וידבר אליו. זאת אומרת, אחרי שהם מקימים את המשכן, והם מקריבים את כל קורבנות הנשיאים, זוכה משה רבנו לשמוע את הדיבור כמו מעמד הר סיני. ולא בהר למעלה, אלא כאן בארץ ישראל למטה. וזאת הסיבה, סיבה הלכתית. למה אדם בכל תפילה צריך שיהיה עיניו למטה וליבו למעלה? מה הטעם? אז כתוב שהטעם הוא מפני, הגמרא אומרת, מפני שכתוב, היו עיניי וליבי שם כל הימים. זאת אומרת, כשאדם, כשהקדוש ברוך הוא השרה את שכינתו במקדש של שלמה, אז כתוב שעיניו וליבו של הקדוש ברוך הוא נמצאים בבית המקדש. שכינה שורה פה בארץ. אז אם אתה רוצה לדבר לקדוש ברוך הוא, אל תסתכל לעננים. הוא לא שם. הוא נמצא כאן בארץ. ולכן המתפלל צריך שיהיה עיניו למטה. מאוד חשוב. אתה רוצה שכינה? איפה היא נמצאת? פה בארץ ישראל. אל תחפש אותה במקומות אחרים. אל תסתכל למעלה, בשמש, בירח, במאדים, בגלקסיה הזאת או בגלקסיה ההיא. פה. לא בשמיים היא ולא מעבר לים היא, כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו. לכן צריך שיהיה עיניו למטה, למה ליבו למעלה? כי השם גם בשמיים וגם בארץ. אבל עיקר שכינה בארץ ישראל, זאת המעלה הגדולה. ולמה זה התגלה דווקא? השכינה הזאת אחרי קורבנות הנשיאים, כי כל הקורבנות של הנשיאים זה כולם היו התנדבות שלהם. הם התנדבו. הם לא היו צריכים, זה לא היה ציווי כמו קורבן נגיד תמיד, שזה קורבן שאדם צריך מצווה בבוקר, את הכבש אחד תעשה בבוקר ואת הכבש שני תעשה בין הארבעים. לא, זה ציווי. אבל מה שהנשיאים התנדבו את הקורבן שלהם, זה היה מרצון שלהם. מכיוון שזה היה בהתערות הגלטטה, שרתה את זה שכינה במדרגה מיוחדת. אותו דבר, חנוכת המזבח בזמן מתתיהו בניו, אז זה לא היו חייבים, היו יכולים לתאר את המזבח, זה... הוא לא מקבל טומאה, הוא מחובר לארץ, אבל אמרו, איך אפשר להקריב על המזבח שהם הקריבו עליו חזירים, אנחנו נקריב עליו קורבנות, פירקו אותו, גנזו את האבנים שלו, ועשו מזבח חדש. לא חייבים, עשו את זה כי הם רוצים. אז לכן עשו חנוכת המזבח, בכלל כל חנוכה זה לא חובה, אנחנו עשינו אותו כיוון שזה רצינו, זה לא ציווי בתורה, זה אנחנו קיבלנו על עצמנו לחגוג את חנוכה 8 ימים במוסיף והולך, הכל בהתערות הדלטטה, וגם בחג עצמו יש את המדליק 8 נרות, זה התערות הדלטטה. ועל פי הלכה מספיק נר אחד. אתה רוצה להיות מהדרין מן המהדרין, כולם, יש לכם אחד בישראל שלא רוצה להיות מהדרין מן המהדרין, כולם. כולם פתאום הפכו להיות הכי חסידים והכי צדיקים. כי זה העניין של חנוכה, זה כל מה שאתה מתעורר בתוכך להוסיף, וישראל אהב את יוסף, זה המדרגה של חנוכה.
אנחנו נדבר היום על נושא מאוד חשוב, שקשור גם לפרשת השבוע וגם לסיפור של החשמונאים בסוף ימיהם. דיברנו, אתם זוכרים, בפרשת נוח, דיברנו על שלום בית, נכון? דיברנו כמה חשוב שיש שלום בין איש לאשתו וכו'. יש גם חשיבות לשלום בין אחים, או לפעמים שלום בין ילדים להורים. אני אספר לכם, לצערי כי רב, כמה פעמים ככה בעבודתי פגשתי משפחות שיש שם אחים שלא מדברים אחד עם השני 10 שנים, זה לא מדבר עם גיסו, זה לא מדברת עם גיסתה, זה לא מדבר עם אחותו, זה לא מדבר... או לפעמים ילדים לא מדברים עם הורים, מה שנקרא בלשון המקצועית ניכור הורי. למה? ההורים התגרשו, הבן תפס צד, אני עם האבא, אני עם האמא, לא מדבר עם ההורים שלו, לא מדבר עם האבא, לא מדבר עם האמא. אז אני אומר את זה, אני בטוח שלאף אחד פה אין את הדבר הזה, אבל אולי למאן דהוא יש, אז אנחנו, מה שנקרא, דרוש וקבל שכר. למה? כיוון שכל הפרשה של השבוע, פרשת ויגש, היא פרשה שעוסקת במחלוקת שיש בין האחים. והמחלוקת שיש בין האחים זאת, היא לא מחלוקת פשוטה כל כך. כי אנחנו רואים כל פרשת השבוע ויגש, היא עוסקת במחלוקת הזאת. וגם שבסופו של דבר, יוסף אומר להם, אתם לא אשמים, זה לא אשמה שלכם, לא אתם מחרתם אותי הנה כי האלוהים, כי למכן יש לך אלוהים לפניכם. זאת אומרת, הוא מפייס אותם, ובסופו של דבר הם עושים מחילה, וגם בגלל שיהודה מתאמץ ואומר, כי עבדך הרב את הנער, בנקרא זה פרשת מקץ, ויגש, שכל ההשתדלות, כל המאמץ של השלום שלהם, אבל בסופו של דבר צריך לדעת, העסק לא נגמר. העסק לא נגמר. זאת אומרת, בסופו של דבר, המחלוקת שהייתה בין האחים, ממשיכה גם אחר כך. איך אנחנו יודעים? פשוט, כל רוב ימי בית ראשון, ממלכת ישראל נחלקה לשניים. הייתה ממלכת יהודה, והייתה ממלכת ישראל. 10 שבטים פה, ושניים וחצי שבטים פה. והיו מחולקים, והיה ביניהם מלחמות, והשם מרחם, ושפיכות דמים. למה? אלה בני רחל, אלה בני לאה. זה היה מחלוקת, מחלוקת קשה. יש בגמרא עוד הרבה ביטויים. הגמרא אומרת על דוד המלך. על דוד המלך ידע שזה הבעיה. בין בית שאול לבין בית דוד. כן? היה בזה חשש. אז מה עשה דוד המלך כדי שזה לא יקרה? כל פעם הוא מאוד התאמץ לא לפגוע בשאול. וגם כששאול רודף אחריו אז הוא לא פוגע בו. והגמרא אומרת שכאשר דוד מוצא את שאול בתוך המערה, הוא חותך את כנף בגדו, והגמרא אומרת, איך העזת לחתוך את כנף הבגד של שאול? לכן באחרית ימיו יחסו בגדים ולא יחם לו. תגיד מה, אני ריחמתי עליו, לא הרגתי אותו, הוא רודף אחרי, ואני ריחם, תיזהר לו לגוע בשאול. הוא עוד מאוד נזהר, מאוד נזהר. וכששאול נהרג במלחמה, אז דוד בוכה, מקונן עליו. לכאורה דוד היה בסדר. ולא עוד אלא שדוד לוקח את מפיבושת, שיהיה באוכלי שולחנו. הוא אומר למפיבושת, אתה הנכד של שאול, בוא תהיה אצלי בבית. כדי להראות לעם שהוא לא נגד שאול. אבל כשאבשלום מרד, אז כתוב שמפיבושת הרי היה ילד נכה, והיה לו עבד שקראו לו ציווה.
וציווה, אמר, הנה יש פה עכשיו הזדמנות, אני אעשה פה קופה, והוא, ברגע שדוד בורח לעבר הירדן, אז הוא בורח עם כל האוהבים שלו. ומפיבושת אומר לציווה, בוא תארגן לי את הסוס והעגלה, אני אלך יחד עם דוד. והוא לא נותן לו ללכת. כשדוד חוזר לירושלים, אז הוא אומר למפיבושת, למה לא באת? למה לא באת איתי? הוא אומר, ציווה לא נתן לי, ציווה עבד שלי, אני תדע, אני נכה, לא יכול. אבל ציווה הוציא עליו לשון הרע, אמר, הוא עכשיו שמח מהפלתך, הוא רוצה שתחזור המלוכה בבית שאול. טוב, דוד שואל את מפיבושת, נו, למה לא באת? אז הוא אומר את התירוץ שהוא אמר, כי הוא הייתי נכה. טוב, אומר דוד המלך, אמרתי, חשבתי להעביר את כל הרכוש שלך לעבד שלך לציווה, אבל אני בספק, אתה וציווה תחלקו את השדה. לא בטוח בנאמנות שלך. אמר רב יהודה אמריו, בשעה שאמר דוד למפיבושת, אתה וציווה תחלקו את השדה, יצאה בת קול ואמרה, רחבעם וירבעם יחלקו את הממלכה. אמר רב יהודה אמריו, אלמלא לא קיבל דוד לשון הרע על מפיבושת בן נכד שאול, לא נחלקה מלכות בדוד ולא עבדו ישראל עבודה זרה ולא גלינו מארצנו. במילים אחרות, המחלוקת הזאת שהייתה בין יוסף לאחים היא ממשיכה עוד מאות שנים אחר כך. כמעט 1,000 שנה. זה לא מחלוקת שבמערה עברה. זה מחלוקת קשה מאוד. מחלוקת קשה מאוד. כן? יש אומרים שגם מחלוקת של קורח ועדתו זה חלק מהמחלוקת הזאת. שזה קורח זה לוי וזמרי זה משבט שמעון. בקיצור, זו מחלוקת רצינית. וראיתי כתוב שמה שכתוב על לבן שהוא ביקש לעקור את הכל, מה זה ביקש לעקור את הכל? בזה שהוא מערבב את יוצר מחלוקת בין רחל לבין לאה. יוצר מחלוקת ביניהם. ויוצר קנאה ושנאה בין האחים, בין הבנים של רחל לבנים של לאה. ויוצר מחלוקת, ויוצר ביניהם שנאה, בזה הוא גורם נזק לעם ישראל לאלפי שנים. וזה היה הרשעות של לבן. לכן כתוב שלבן יותר גרוע מפרעו. מה יותר גרוע מפרעו? בזה שאתה עושה מחלוקת בין אחים. אתה עושה מחלוקת בתוך המשפחה. אתה יוצא מחלוקת בין יוסף לבין האחים, ודורות אחר כך בין בני רחל לבני לאה, זה ביקש לעקור את הכל. זה דבר חמור מאוד. והגמרא אומרת, אמר רבא במחסיה, אמר רב חמא בר גוריא, אמר רב, לעולם אל ישנה אדם בנו בין הבנים. אל תעשה אפליה בין הילדים. אל תעשה אף פעם, שבשביל משקל שני סלעים מילת, שנתן יעקב ליוסף יותר משאר בניו, נתקנאו בו אחיו, נתגלגל הדבר, וירדו אבותינו למצרים. אל תעשה שוני, כולם אותו דבר, אל תעשה שוני ביניהם. תגיד, מה זה? נתן לו קטונת פסים. הקטונת פסים שנתת, בסוף כמעט הרגו אותו. בסוף מכרו אותו לעבד. בסוף זה מה שגלגל את זה שירדו ישראל למצרים. שנבין, ירדו למצרים בגלל ברית בין הבתרים. אבל מה היה האירוע שבעקבותיו ירדו למצרים? טוען את הפסים. אומרת הגמרא, תיזהר. אני אומר לכם, אחיי ורעיי, אני כמה וכמה פעמים ראיתי משפחות הכי טובות שבעולם,
ויכוח על הירושה, עשה ביניהם, לא מדברים, שונאים, לשון הרע, רכילות, מחלוקת, שנאת חינם. כל הרעות, כל העבירות הכי חמורות שבתורה, לא פעם אחת, לא פעמיים. כמה וכמה פעמים ראיתי דבר כזה, הלב נקרא, הלב נקרא, אתה אומר, מה? על מה? על כסף, דברים בטלים, על כמה גרוב, מה? אני אומר לכם, לא פעם ופעמיים. ולפעמים הגיס לא מדבר עם גיסתו, וזה לא מדבר עם זה, לפעמים הילדים לא מדבר, שלא תדעו, שלא תדעו, שלא תדעו. על מה? על מה שהגמרא אומרת, אל לעולם לא ישנה אדם בנו בן הבנים. אל תשנה, אף פעם. תגיד, זה יותר טוב או פחות טוב. יש בגמרא מעשה. אומרת הגמרא, יוסף בן יועזר, היה לו בן שלא נהג כשורה. כתוב בגמרא במסכת בבא בתרא. אבל אליטה דדינרה, אלו חבית מלאה דינרים, עשיר. קם אקדשה, כן? אמר, אני לא רוצה שהבן שלי יקבל את זה, הקדיש את זה לשמיים, סחתן, יפה, נכון? הלך הבן שלו, נסיב גדיל כלי לדייני מלכה. לקח את זה שעושה את הכתר, לעיני המלך, אז את הבת שלו, כן, נועד לו בן, הלך, קנה הבן של יוסף בן יועזר, קנה לאשתו דג, שיהיה לה מה לאכול, פותח אותו, מוצא בתוכו מרגלית. אמרה לו אשתו, שהייתה אישה פקחית, אל תביא את זה, למכור את זה למלך, כי זה דבר יקר, מי יכול לגלל את זה? אדם פשוט לא יכול לקנות דבר כזה. למה? שירמו לך, ירמו אותך במחיר, במחיר זול. לך תביא לגזבר של בית המקדש, תמכור את זה לגזבר, ואל תגיד אתה כמה זה שווה, תן לו שהוא יגיד כמה זה שווה, כי הוא אדם הגון, לא ישקר. הלך, לקח את מרגלית שמצא בתוך הדג, בא לגזבר של המקדש, אמר לו, תשמע, יש לי את המרגלית, אתה רוצה לקנות אותה? בית המקדש? אמר לו הגזבר, תן לבדוק כמה זה שווה, בדק, שווה 13 חביות זהב. אבא שלו תרם, אחד, נכון? הוא זכה ב-13 חביות זהב. אומר לו הגזבר, תשמע, אני רוצה לקנות את היהלום הזה. זה יפה, נשים אותו בחושן, באורים ותומים, זה מתאים. אבל אין לי 13 חביות זהב, יש לי רק 7. 7 איקה, שיט, יש לי, זה אולי 13, לי יש 7, 6, אין לי עוד לשלם לך 6. אמר, תן לי 7, 6, אני תורם מתנה. 6 חביות זהב תרמתי. עמדו וכתבו, יוסף בן יועזר תרם 1, הבן שלו תרם 6. זה הבן שהוא חשב שהוא לא קשורה. כן? ובגלל זה הוא הוציא אותו מנכסיו. זה, מה אתה יודע מה יקרה איתו? אתה חשבת שהוא לא קשורה? הוא היה בסוף פי 6 ממך. כן? זה סיפור בגמרא. לכן אומרת הגמרא, אל תשנה, אל תגיד, זה יותר טוב, או... מה אתה יודע מה יקרה? אתה יודע מה יהיה יותר טוב? מעשה באדם אחד, אומרת הגמרא, שלא היו בניו נוהגים כשורה, עלה, עמד וכתב נכסיו ליונתן מונוזיאל. מה עשה יונתן מונוזיאל? מחר שליש, והקדיש שליש, והחזיר לבניו שליש. עכשיו, הוא למה נתן ליונתן מונוזיאל? כדי שהבנים שלו לא יקבלו, כן? הלך נתן לבנים של אותו אדם, שליש, בא עליו שמי, במקלו ותרמילו, אמר לו שמי, מה זאת אומרת? קיבלת את הכסף כדי שהבנים של העשיר הזה לא יקבלו, אתה נתן לילדים של שליש מהכסף? אמר לו, נתן בן עוזיאל, אתה יכול להוציא את מה שמכרתי, או את מה שהקדשתי? אמר לו, לא, אם אתה יכול להוציא את זה, אז אתה יכול להוציא את מה שנתן לילדים שלו. ברגע שהוא נתן לי את זה, שלום, זה שלי,
אני עושה מה שאני רוצה. אני נותן לילדים שלו. זה החוכמה שנתן מנזיאל, אומר, אתה רוצה, מה אתה רוצה לעשות? אני אשאל את הילדים שלך? שאחר כך כל החיים יסנאו אותך, ויקללו אותך, ויבזו אותך. אתה עושה שטות. לאחר נתן מנזיאל, סובב את זה, ונתן לילדים שלו בסוף. והגמרא מספרת מעשה. מעשה בבית חורון, באחד שהיה אביו מודר ממנו הנאה. אחד רב עם אבא שלו. אז הוא נדר, אני לא נתן הנאה שאבא שלי ייהנה מהרכוש שלי. טוב, אדם נדר, בשעת כעס, הגיע חתונה של הבן שלו, מה יעשה עכשיו? כן? והיה מסי בנו, אמר לחברו, תשמע, אני לא יכול לתת לאבא שלי לאכול באוכל שלי, כי נדרתי נדר. בוא תשמע, יש פה, אני עושה חתונה, יש פה כעת חצר, יש פה כעת 100 שולחנות, ויש פה על כל שולחן בשר, דגים, שאר מטעמים וסלטים, קח את הכל מתנה שלך, אז אני יכול להזמין את אבא שלי. למה הוא לא נהנה ממני, הוא נהנה משלך, נכון? אמר לחברו, הרי חצר וסעודה נתונים לך המתנה, ואינם לפניך כדי שאבא יבוא ויוכל לתת לי בסעודה. אמר לו, זה שלי? הכל שלי? הכל הקדש. אף אחד לא יכול לאכול. הכל הקדש. אמר לו, מה? לא צריך להקדש, תקדיש את זה. אמרת, אם אתה תלי, שלי, אם זה שלי, אני אקדש. מה אתה חושב? אתה תריב עם אבא שלך, תנדור נדר, ואתה תשתמש בי בשביל להפר את הנדרים שלך. כן? שתהיה אתה, אביך, ואתה ואביך אוכלים ושותים ומרצים זה לזה, ויעבון תלוי בראשי? לא רוצה. היה מעשה. היה אדם אחד, סיפור מעשה. מחלוקת בין הפריטואר ובין שדה חמד. מעשה שהיה באחד, שהיה לו כמה בנים, שהם, היה לו מפעל והם עזרו לו, והיה לו בן אחד למד בישיבה. והבנים התעצבנו על הראש שלמד בישיבה. אמרו לו, תוציא אותו מהירושה. אנחנו עובדים, תן לנו. כן? והאבא מאוד הצטער שהם ככה מסיתים אותו נגד הבן. מה עשה? כתב את כל הירושה על הבן הזה. כן? זה היה הסיפור. השאלה עכשיו, האם הוא עשה בסדר, או צריך להגיד לו, לא תשנה, תחלק את זה לכולם. אז בזה מה, הביאו מדרש. מדרש היה, כולנו מכירים את הסיפור, על רב לזר בן אורקנוס, שהיו אחיו חורשים במישור, והוא חורש בהר. ונפלה פרתו ונשברה. אמר, טובה נשברה פרתי, ברח והלך אצל רבן יוחנן בן זכאי, והתענה, הסיפור ארוך, כולם מכירים אותו. הלכו ואמרו לרבן יוחנן בן זכאי, תשמע מה הסיפור, לימים, רב אלעזר בן הורקנוס גדל בתורה, הוא היה בסופו של דבר רבו של רבי עקיבא, כן? רב אלעזר ורבי יהושע, זה רב אלעזר בן הורקנוס, זה זה, כן? לאחר ימים, עלה אביו לנדותו מנכסיו. אמר, מה זה בן זה? עזב את הפרה, הלך ללמוד, מה זה? שיבוא יעבוד בנכסים. ומצאו שהיושב ודורש, וגדולי מדינתו יושבים לפניו, בן ציצית הכסת, נקדימון בן גוריון, בן כלבה סבוע. בקיצור, הוא רואה שהבן שלו נהיה גדול הדור. רבי אלעזר בן הורקנוס. רבי אלעזר הגדול קוראים לו בדרך כלל. אמר לו, אביו, לא עליתי לכאן, אלא כדי לנדותך מנכסיי. עכשיו, כל נכסיי נתונים לך במתנה. מה עשה רבי אלעזר בן הורקנוס? אמר לו, הרי הם עליי חרם, ואיני אלא שווה בם לאחי. אם זה שלי, אז כל הנכסים אנחנו מחלקים בשווה אני וכל האחים, כל השאר בשבילי חרם. אני לא מסכים שאתה תשתמש בי לנקום באחים שלי. נותן לך מתנה, תגיד תודה רבה, תודה רבה. ידע רב לזר בן הורקנוס בחוכמתו כי רבה.
זה, אם היה לוקח את הכסף, אז מה היה קורה? היה לו אוצרות זהב הכסף ורב עם כל האחים שלו. מה יצא לו מזה? כן? אז זה כתב היפה תואר, כל נכסה נתונים, לא, איך הוא עשה את זה? האבא של רב לזר בן הורקנוס. אז הוא אומר, כי הבן שלו תלמיד חכם. ולמה הוא לא קיבל רב לזר בן הורקנוס? הוא אומר, לא רצה ליהנות מדברי תורה. כן? ואמר לו, הקשה על זה השדה חמד, ואמר, לא נראה לי. אומר, גמרא אומרת, לעולם לא תהיה באבור האחסנתא מברבישא לברטבא. אל תהיה אף פעם עד, כשהאבא אומר לך, בוא תהיה עד, אני רוצה להעביר את כל הנכסים מהבן הרע לבן הטוב. כן? למה? דילמה נפקה זרעא מעליא. אולי הבן הזה לא בסדר, אבל הבן אחד שלו יהיה בסדר. ואתה לוקח לו את ה... למה אתה לוקח לו את הירושה? תן לכולם בשווה. אותו דבר. כן? ולכן, הוא אומר, למרות שהבנים זה אמור לקחת את הירושה מרב לזר בן הורקנוס, לא טוב לעשות ככה, ולכן גם במקרה הזה של... של ההוא במפעל, הוא אומר, צריך להגיד לאבא, אל תיתן את הכסף רק לבן הזה שלומד בישיבה. תן לכולם בשווה. למה שלא תהיה חלילה מחלוקת שלא יהיה כמו הסיפור של יעקב, של, של יוסף ואחיו. זה אמרנו, דוגמה אחת מהפרשה, שיש לזה, כמו שאתם רואים, גם ביטוי הלכתי. הלכה למעשה. וזה מאוד חשוב, מאוד חשוב, אני אומר את הדברים האלה, כי אני... לפעמים אתה אומר, הלב נקרע, שאתה רואה כמה מחלוקות, ובסוף מה יוצא? הולכים לבית משפט פה, ולבית משפט שעה, ומשלמים כסף. בסוף יוצאים גם בכעס, וגם במחלוקת, וגם במזבזים את כספם. ולמה? כי ההורים חשבו להיות, להתחכם. אל תתחכם. אל תתחכם. התורה אמרה, תעשה מה שהתורה אמרה. חלק, אל תחליף. תראו בגמרא כמה וכמה סיפורים, כמה כמה מעשים, שהתורה מלמדת אותנו לא לגרום מחלוקת בין אחים. וגם לא לגרום מחלוקת בין, בין בני המשפחה, בין ילדים להורים, בין הורים לילדים. כמה הדבר הזה חשוב. יש אור החיים כותב, על הפסוק לא תשנא את אחיך בלבביך. כן, איסור תורה. אומר אור החיים, שלא יאמר אדם, שאינה קרויה שנאה, אלא שנאה גמורה, לבקש רעתו ולחפוץ בכליונו. אז מה זה נקרא שנאה? יכול אדם לחשוב, אם אני רוצה להרוג אותו, זה נקרא שנאה. אבל אם סתם אני לא מדבר איתו, זה בסדר. כן? אבל הרחקה בלב אינה קרויה שנאה. לזה נתחכם הכתוב, לסמוך לא תשנא את תיבת אחיך. לומר לך כי השערת השנאה אשר יצווה השם עליה היא הנרגשת בערך אח. אתה אומר לו, אחי, אתה לא רוצה להרוג אותו. אבל אתה לא רוצה, אתה, יש לך קפדה עליו. על זה נאמר לו, תשנאת אחיך בלבביך. ושיעור זה כל שירחיקו מליבו קצת. אפילו קצת. הנה הוא יורד ממדרגת אח. והרי הוא עובר משום לא תשנא. יש לך משהו בלב? תנקה את הלב שלך. תנקה את הלב שלך. אל תשאיר בלב שלך, אפילו לא טיפה קפדה על אחיך. על אחותך, על גיסתך, אפילו, אל תשנא. זה מאוד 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 חמור. אמרנו שזה קצת קשור לסיפור של החשמונאים, אז צריך לזכור, אנחנו אמרנו בעל הניסים, בימי מתתיהו, בן יוחנן כהן גדול, חשמונאי ובניו. כמה דורות יש פה? שלוש דורות, נכון? יוחנן כהן גדול, הבן שלו מתתיהו, הבנים שלו, יהודה, יונתן, שמעון, אלעזר וכו', נכון? הנס קורה כשהמשפחה כולה מאוחדת. כשמתתיהו מחליט למרוד ביוונים, כל הבנים שלו הולכים איתו, לא אומרים לו, אבא, למה זה מסוכן, זה לא הגיוני, כן הגיוני. אין אחד אומר כאן, כולם איתו, הולכים במסירות נפש גדולה. כשהמשפחה מלוכדת,
הניצחון הוא מעל ומעבר. כן? אבל מתי לחלילה קורה את הנזק? הנזק קורה כשהמשפחה לא מלוכדת. וזה הסיפור שיש בגמרא על הכישלון שקורה באותו דור. הגמרא אומרת על שמעון הצדיק שבשעת פטירתו אמר חוניו בני ישמש תחתיי. כן? ואומרת הגמרא לא קיבל עליו חוניו. חוניו לא הסכים. למה? שהיה שמעי אחיו גדול ממנו שתי שנים ומחצה. אז אמר לשמעי, תשמע, תהיה אתה כהן גדול. נכון אבא אמר, אני היה כנראה יותר פיקח חוניו, כך רואים מההמשך, אבל אמר שמעי, תשמע, כמו כבוד, נכון? כיבד אותו. אבל הגמרא אומרת, בהתחלה הוא מכבד אותו, ואז שמעי לא יודע איך להתנהל ככהן גדול. אז הוא אומר לאחיו, תגיד לי, אני יודע, כהן גדול יש לו בגדים, יש לו חושן, יש לו אפוד, יש לו... אבל ביום הראשון שכהן גדול נכנס, איך זה, איך, מה הוא עושה? כן? אמר לו, בוא ולמדך סדר העבודה, ולבישו באונקלי, וחגרו בצלצול, והעמידו אצל המזבח. הלביש לו סמלה, ושם לו, כן, הלביש לו בגדים של נשים, כן? ושם אותו ליד המזבח. אמר לו, הנה, בזה העבודה הזאת, אתה תהיה כהן גדול. והוא לא ידע, שמעי לא ידע. אמר לאחיו הכהנים, חוניו אומר לאחיו הכהנים, אתם רואים את שמעי הזה? כן? יש לו אישה שהוא אוהב אותה, לקח את הבגדים שלה והתלבש בבית המקדש. כן? רצו אחיו הכהנים להרוג את שמעי. אמר להם שמעי, רגע, רגע, מה, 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 מה? מה עשיתי? אמרו לו, מה אתה לובש בגדים של נשים בבית המקדש? מה זה לא ילבש, לא ילבש גבר? מה זה? אמר להם, אני לא ידעתי. זה חוניו אמר לי. עכשיו הוא היה, ידעו שהוא טעם ולא מבין כלום. אמרו, אנחנו להרוג את חוניו. מה אתה? עכשיו חוניו, תזכרו, הוא זה שנותן לשמעי להיות כאן גדול לפניו. אחר כך כנראה הוא מתחרט, מנסה לסבך אותו. ביקשו להרוג את חוניו. רץ מפניהם ורצו אחריו. רץ לבית המלך, רצו אחריו. כל הרואה אותו אומר, זה הוא, זה הוא. הוא השם. חוניו השם. הלך לאלכסנדר של מצרים, הוא בנה שם המזבח, והעלה שם לשם שמיים, וזה נקרא מקדש חוניו. אז ממה מקדש חוניו נוצר? ממחלוקת בין אחים. מחלוקת בין אחים על כבוד. ירדו אחריו למצרים אלפים. ובסוף, אנחנו יודעים שכל אלה שירדו לשם, זה נקרא כאילו עבדו עבודה זרה. כי אם גם אתה בונה מקדש, בדיוק כמו המקדש בירושלים, אבל במצרים, זה לא מה שהשם רוצה. אז אתה מקריב שלמים ועולה וחטאת וזה וזה וזה. זה לא מה שהשם רצה, וזה כמו שאדם עובד עבודה זרה. זו דוגמה אחת לראות איך מתקלקלים בני אותו דור. יש דוגמה שנייה, שהגמרא מספרת במסכת קידושין, מעשה בינאי המלך. ינאי המלך היה אחד מלכי בית חשמונאי, שהוא היה מלך רציני, חזק מאוד. הלך לכוכלית במדבר. מה זה כוכלית במדבר? זה עבר ירדן המזרחי, כן? אפשרים ירדן. וכיבש שם 60 כרכים, 60 ערים. זה צריך להיות כל ירדן כמעט. ובחזרתו היה שמח שמחה גדולה, וקרא לכל חכמי ישראל, אמר להם אבותינו, הכוונה חשמונאים, מתתיהו ובניו, היו אוכלים מלוכים בזמן שהיו עסוקים בימת המקדש, לא היה להם מה לאכול, אכלו אוכל יבש. אף אנחנו נאכל מלוכים זכר לאבותינו, כאילו לחגוג את חנוכה. ואלו מלוכים על שולחן של זהב ואכלו. כן, כאילו שולחן של זהב שזה מכובד, אוכלים על זה אוכל הכי פשוט, למה? כדי להזכיר את הנס, תראו איפה היינו, איפה אנחנו עכשיו.
והיה שם איש לץ לברה ובליעל, ואלעזר בן פרוירה שמו. ויאמר אלעזר בן פרוירה לינאי המלך, ינאי המלך, ליבם של פרושים עליך. האלה שאתה יושב איתם עכשיו בשולחן ואתה אוכל איתם, הם מכבדים אותך, אבל באמת הם לא אוהבים אותך. כן? מה אעשה? אומר לו, הקם להם בצית שבין עיניך. אתה הרי מבית חשמונאי, אתה הרי כהן, מתתיהו היה כהן, אתה הצאצא שלו, תלבש ציץ, עכשיו, שיקום ויעמדו. כן? הלך ינאי, לבש ציץ. אמרו, היה שם זקן אחד, ויהודה בן גדידה שמו, אמר לו, ידידה בן גדידה, אתה מלך, עזב את הכהונה, למה אתה לובש רב לך כתר מלכות, ענך כתר כהונה לזרעו של אהרון. כן? ובדלו חכמי ישראל בזעם, היה שם כעס גדול, אומר לו אלעזר בן פוירה, לינאי המלך, ינאי המלך, אדיוט שבישראל כך, מה אתה מגרש אותם? אתה מלך וכהן גדול, כך עוד עמך? אמר לו, מה אני אעשה? אמר, תהרוג אותם. הולך ינאי, הורג את כל חכמי ישראל. והיה העולם שמם עד שבא שמעון בן שטח והחזיר את התורה ליושנה. שוב מחלוקת, שהיא בסופו של דבר החריבה את הבית השני. כך כתוב גם כן, כשצרו מלכי בית חשמונאי זה על זה, היה אורקונוס מבחוץ ואריסטובולוס מבפנים, שני אחים, כן? בכל יום ויום הם משלשלים דינרים בקופה ומלאים להם מתמידים. והיה שם הזקן אחד שמכיר בחוכמת יוונית, אמר להם, כל מה שאתם מקריבים קורבן תמיד, אין, לא מנצחים אותם. מה תעשו? כולנו מכירים את הסיפור, העלו להם חזיר, כיוון שהגיע לחצי חומה, נעץ ציפורניו, ונזדהה ארץ ישראל 400 פרסה על 400 פרסה. אותה שעה אמרו, ארור שיגדל, ארור אדם שיגדל חזירים, וארור אדם שלימד לבנו חוכמת יוונית. שוב, מחלוקת בין אחים, מה התוצאה? אומר הרמב"ן, מהמחלוקות האלה מגיעים רומא. שהם הולכים עכשיו, כדי לעשות ביניהם אחר כך, מי ינצח? אורקונוס או אריסטובולוס, קוראים למלכי רומא, בוא תעשו בינינו שלום. באים הרומאים עושים שלום, כובשים את הארץ. והיא הייתה סיבת נפילתם בידם. המחלוקת בין אחים, השנאת חינם בין אורקונוס לאריסטובולוס, זה החריב את ביתנו ושרפה את החלנו וגיתנו לבין האומות. גם בבית ראשון, גם בבית שני. לכן החשיבות הגדולה שיש לנו לעשות שלום, בקש שלום ורודפהו. אז לא אגיד אדם, טוב, בין יעקב ובניו, או בין יוסף והאחים, שלום ואני ואחי, מה זה קשור? מה זה יעשה חורבן? אני ודתי וגיסי, אני וגיסתי, אני ובן דוד שלי, ואני... לא, כל אחד ואחד, התורה אמרה על כל אחד. לא תשנא את אחיך בלבביך. התורה אמרה על כל אחד, ואהבת לערך כמוך. התורה אמרה על כל אחד ואחד. תשתדל, תתאמץ. והגמרא אומרת שהחובה עליך להתאמץ. הגמרא אומרת, מניין שאנחנו מחזיקים במחלוקת? מאיפה לומדים את זה? ממשה רבנו. שמשה רבנו הולך לדתן ואבירם ויפול על פניו. מה אדם? לפני שני בעלי המחלוקת האלה אתה נפל על פניך? אתה משה רבנו? מה אתה נפל על פניך? אומר משה רבנו, אני אעשה כל מעמד שלא תהיה מחלוקת בעם ישראל. ומשתדל ומתאמץ שלא יהיה מחלוקת בין אחים, שלא יהיה ויכוח, שלא להמשיך את אותה מחלוקת שהייתה בין יוסף לאחיו. כן? ולכן הדבר הזה הוא כל כך חמור, על זה אמר הפסוק, בקש שלום ורודפהו, תחפש, תרדוף, תתאמץ, תעשה כל תצדקה שביכולתך,
כדי לעשות שלום בין אנשים. היה מעשה, חכם אחד, שקבור ליד צפת, ממש קבור ליד צפת, שהוא נמצא ממש באמצע בין צפת לבין הציון של רבי יהודה בר אילאי, ממש קרוב, שהוא כל ימיו היה משתדל לעשות שלום בין אדם לחברו ובין איש לאשתו ואפילו בין הגויים. והיה לו הרבה מאמץ בנושא הזה, ופעם אחת הוא היה בדרך לציון של רבי יהודה בר אילאי, ובאמצע הדרך זכה לגילוי אליהו. ואז הוא קנה את אותה חלקה מקום שהיה שם גילוי אליהו, ובאחרית ימיו הוא ציווה וקברו אותו באותו מקום. וזה ממש נמצא בדרך שם, כי ההשתדלות שהייתה לו לשלום, זה דבר שמזכה אדם בגילוי אליהו. יש גם בגמרא מעשה על חכם אחד שהיה משוחח עם אליהו הנביא בשוק הדבל אפת, וראה שם שני אנשים, והוא שואל את אליהו הנביא, מי פה בין העולם הבא? הוא אומר לו, אף אחד. אחר כך שמגיעים שם שני אנשים, אז הוא אומר להם, אלה בני העולם הבא. שואל אותם, מה אתם עושים? הוא אומר לו, בדוחי ענן. מה זה בדוחי ענן? אנחנו רואים מישהו עצוב, אנחנו מסמכים אותו, ואנחנו רואים אנשים שהם רבים, אנחנו עושים ביניהם שלום. ולכן אומר אליהו, בזכות שהם עושים שלום, אלה בני העולם הבא. הוא בזכות עושה שלום, זכה לגילוי אליהו. זה דבר חמור. והטעם מהו? למה? כי התורה מאוד הקפידה לדבר הזה. מאוד מאוד התורה הקפידה בדבר הזה. כך הפסוק אומר, לא תלך רחיל בעמך, כשיש מחלוקת, הולכים רחיל. כן? לא תשנא את אחיך בלבביך, כשיש מחלוקת, אחר שלום, יש שנאה. כן? לא תיקום ולא תיטור את בני עמך, ואהבת לרעך כמוך, אני השם. אלה סדרה של מצוות, שכשיש מחלוקת, לא מקיימים אותן. ועל המצוות האלה נאמר כלל גדול בתורה. ככה גמרא אומרת, במדרש רבי עקיבא אומר, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה, שלא תאמר, הוא אם נתבזיתי, התבזה חברי עמי, הוא ביזה אותי, אני אבזה אותו. הוא אם התקללתי, התקלל חברי עמי, גם אני אקלל, הוא קלל אותי, אני אקלל אותו. אמר רבי תנחומה, אם עשית כן, דע למי אתה מבזה, בדמות אלוהים עשה אותו. נכון שהוא קלל אותך ולא עשה בסדר, אבל אם אתה מקלל אותו, אתה קיללת אדם שהוא נברא בצלם אלוקים. למרות שהוא ביזה אותך, אתה חוזר ומבזה אותו, ביזה את האדם שנברא בצלם אלוקים. לכן אומר בן עזאי, על הפסוק, זה ספר תולדות אדם, ביום בריא אלוהים אדם, בדמות אלוהים עשה אותו, אמר על זה בן עזאי, זה כלל גדול בתורה. רבי עקיבא אומר, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. לכן האדם צריך מאוד להיזהר. גם אם פגע בך, אל תיקום. מה זה יעזור לך? אתה מבזה אדם מצלם אלוקים? אל תיטור. בדרך כלל אני אומר לכם מניסיון, כשאתה בא לעשות שלום בין אנשים, אומר לי, זה לא צודק אבל. למה אתה? בית דין של מעלה אתה? אתה אמור לבדוק מי צודק, מה לא צודק? מישהו ביקש ממך להיות בית דין? מה צודק? מה זה עניינך אם צודק או לא צודק? אתה נדרש לעשות שלום, לא נדרש עכשיו לנהל את הצדק העולמי. לא תפקידך. מה זה לא תקרום ולא תיטור? בא אדם אומר, תראה, אני ביקשתי ממנו מעדר. לא נתן לי, למרות שיש לו 10 מעדרים, נכון? סתם עומדים שם מחלידים בשמש. אז למה שניתן לו את המגרפה שלי? על זה אומרת התורה, איסור תורה, לא תקרום ולא תיטור. יותר מזה. אתה ביקשת מעדר, לא נתן לך. הוא בא לבקש מגרפה, אתה אומר לו, כך, אבל תזכור, אתמול ביקשתי ממך מעדר, לא נתת לי. זה לא תיתור. אתה נותן לו מגרפה, אתה רק מזכיר לו, לא תיתור. למה לא תיתור?
אל תהיה מנהל הצדק העולמי. לא תפקידך. הוא ביקש, תן לו. למה? כי אם תיתן לו עכשיו את המגרפה, מחר הוא יבוא את איך אתה מאדר משלו בכוונה, ברצון. ככה אתה פותר את הבעיה, ככה אתה מחריף את הבעיה. אתה רוצה לפתור את הבעיה? אין מחזקים במחלוקת. אל תהיה, למה לא נתחת המאדר? אולי פגעת בו שלשום ולא אמרת לו שלום, היית עסוק ולא שמת לב. אז אתה לא אמרת לו שלום, כי בדיוק היית עסוק באיזה טלפון חשוב, והוא לא נתחת המאדר, נותן לו את המגרפה, מחר אש. לכן אל תתחשבן חשבונות. הוא ביקש מגרפה, מגרפה תן לו, בלי להגיד לו למה, מה וכו'. ככה אתה תפתור את הבעיה. אני אומר את הדברים האלה, הזכרתי לכם בתחילה. אני לפעמים שואל אנשים, לא מזמן פגשתי מישהו, הוא אומר לי, אני לא מדבר עם ההורים שלי כבר 17 שנה. אמרתי לו, למה? אני לא זוכר בדיוק למה. 17 שנה, אתה לא זוכר בדיוק למה? לא, אז היה לי סיבה, אבל מאז כבר שכחתי, ואני כבר רגיל, אני לא מדבר עם ההורים שלי. יאיר בני ירוחי, 17 שנה הם בוכים כל לילה. אתה לא מדבר איתם? איך אתה עובר את יום כיפור? אתה עסוק, יש לך חברים, וזה, והם כבר מבוגרים. הבן לא מגיע, לא רואים את הנכדים. 17 שנה אתה לא אומר שלום להורים שלך? אדם חלילה יכול לשלם מחיר יקר על דבר כזה, למה? טוב, מה אני אעשה? אני כבר רגיל. מה תעשה? תזחל מהבית שלך לארבע לבית שלהם ותבקש סליחה. וגם אם יפגעו בך, תגיד סליחה, חטאתי, אביתי, אני מבקש סליחה, מתנצל, טעיתי. תבוא עם בונבוניירה, תביא פרחים, לא יודע מה תעשה. שלח שליחים, תפתור את הבעיה. אני פגשתי אנשים, השם ירחם. ילדים לא מדברים עם ההורים, ההורים לא מדברים עם הילדים, אחים לא מדברים עם אחים. למה לא, אחותי לא, למה אתה לא מדבר אחותך? לא יודע למה בדיוק, לא סוחר. אחותך, לא תשנא את אחיך בלבביך. אתה לא מדבר איתה? כבר כמה שנים? אני אומר, אם יש אדם אחד ששומע אותנו, ויש לו את הבעיה הזאת ויפתור אותה, איזה מתנה נתן לקדוש ברוך הוא. קטורת, ריח ניחוח. הקדוש ברוך הוא לא הריח קטורת מים שנחרב את המקדש. אדם עושה שלום, זה כמו להקטיר קטורת. אדם עושה שלום, עושה זה כמו קטורת. תיקון תפילתי קטורת. למה זה קטורת? לקחת כל הסממנים, להפוך אותם להיות מקשה אחת, נכון? זה עולה עד למעלה. אז אם אדם, בעקבות השיעור הזה, יתגבר על ה... לא משנה, אפילו שכן ברחוב. סתם, למה? לא יודע. תגיד לו שלום, מה קרה? זה ממש מצווה חמורה, מצווה חשובה מאוד. ואחד התנאים הכי חשובים בשלום, אל תעשה תנאים. אל תגיד, אם הוא יגיף וכאלה שם, אז אני אעשה את השלום. אם הוא... אל, בלי תנאים. בלי אם, בלי... לך, תעשה... סתם, תגיד שלום, תגמור את הסיפור. אתה לא חייב לבוא לבקר אותו כל שני וחמישי. מדי הפעם, תבוא, תבקר, תגיד שלום. זה שההורים התגרשו, זה לא מה שלך. אל תתערב. זה דבר מאוד מאוד חשוב, הדבר הזה, שצריך לשים אליו לב. כן? יש בגמרא כתוב, כמה הדבר הזה משמעותי. כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר, ימחה שמי על המים כדי להביא שלום. מה פירוש ימחה שמי על המים? כתוב שאם יש אדם חושד באשתו שהיא סצתה,
אז הוא מביא אותה לבית המקדש, וכותבים את פרשת סוטה, ומוחקים אותה, נכון? ויש שם את שם השם. מוחקים את שם השם כדי לעשות שלום בין איש לאשתו. אומר הקדוש ברוך הוא, הדבר הזה כל כך חשוב, אבל הוא לא רק חשוב פה, הוא חשוב בכל מקום. בכל מקום שיש שלום, אתה זוכה להשכין את שמו של הקדוש ברוך הוא. למה? כי שמו של הקדוש ברוך הוא, מה פירוש שלום? אם אתה עושה שלום, כאילו כתבת את שם השם. תמחה שלום אדם עושה מחלוקת, כאילו הוא מחק את שם השם. מי רוצה למחוק את שם השם? עצם המציאות של השלום, זה כמו, זה יותר מלקחת יוב ולכתוב על הקלף. זה מה שהתורה אומרת. תיקח קלף, שכתוב עליו שם י' כו', תמחוק אותו, כדי לכתוב את השם שלום, לא הקלף, על הלב שלך. יותר חשוב שלום שכתוב על הלב שלך, מאשר שם י' כ' ו' כ' שכתוב על קלף. ולכן אומרת התורה, תמחוק את שם השם שכתוב על קלף, כדי לכתוב שלום במעשים. עצם המעשים, זה כותב את שם השם, זה עדיף. זה גם מה שכתוב, שאיש ואישה שזכו, שכינה ביניהם, חכמינו אמרו שם אות י' ב... איש ואות ה' באישה, כשהם בשלום, אז זה כאילו מתחבר, ונכתב, כי ביה השם צור עולמים, נכתב שם י' כ', כשהם במחלוקת, אז זה נמחק, ובמה כתוב, אמר רבי שמעון בר יוחאי, גדול השלום שכל הברכות כלולות בו, שנאמר השם עוז לעמו ייתן שבח תרם בשלום, ובמדרש כתוב, שבקריאת שמה אתה חותם בשלום, פורס סוכת שלום עלינו, בתפילה אתה אומר, עושה שלום, בברכת המזון אתה אומר, עושה שלום, בקדיש אתה אומר, עושה שלום, נכון? תנא דבי אליהו, אתה חותם בשלום, ברכת כהנים, חותם בשלום ויישם לך שלום, אומר חכמינו במדרש, למה חותמים בשלום שאין כלי מחזיק לשלום, ברכה אלה השלום, וגם בקורבנות כתוב, זאת התורה לעולה, למנחה, ולחטאת, ולאשם, ולמילואים, ולזבח השלמים. למה השלמים? שהם מטילים שלום בעולם, לכן גם בקורבנות, הסוף זה שלום, כן? גם בקורבנות. יותר מזה, אומר חכמנו במדרש, גדול השלום שאפילו המתים צריכים שלום. שנאמר, ואתה תבוא אל אבותיך בשלום. תקבר בשיבה טובה, זה נאמר לאברהם אבינו. בישרו לו שהבנים שלו, יצחק וישמעאל, יעשו שלום. כן? אומר הכלי יקר. כי אם יש שלום, אם אין שלום בין החיים, והם מחרפים את זה את זה, עד מהרה ירוץ דברו לחרף את החיים ואת המתים, עד שאפילו לשוכני אפר אין מנוחה בקבר מריב לפנות של החיים. אז גם הנפטרים, ואפילו מלאכים כתוב במדרש שהם צריכים שלום, שנאמר, בכפרה אומר, ומה המעליונים שאין להם לא קנאה ולא שנאה ולא תחרות ולא מיצות וריבות ולא מחלוקות ולא עין הרע צריכים שלום, שנאמר, עושה שלום במרומיו, התחתונים שיש בהם כל אלו על אחת כמה וכמה שהם צריכים שלום, זאת אומרת גם המתים צריכים שלום וגם המלאכים צריכים שלום. ולכן אומרת התורה, בקש שלום ורודפהו, כי תראה חמור שונחה רובץ תחת מסעו, עזוב תעזוב עמו. חכמנו אמרו, אם יש לך שונא ויש לך אוהב, לשניהם נפל החמור, קורס תחת מסעו, ואתה יכול לעזור לאחד מהם, תעזור לשונא ולא לאוהב. למה? כדי שלא תהיה שנאה גמורה ביניכם. כך התורה מצווה. בקש שלום ורדפהו, כן? והזכות של השלום היא כל כך גדולה, עד כדי כך, שכאשר עם ישראל
היו פעם אחת בשלום, הם זכו בתורה. כך אומר חזקיה, בכל המעשיות כתוב, ויסעו ויחנו, לשון רבים, נוסעים במחלוקת וחונים במחלוקת, כיוון שבאו להר סיני, נעשו כולם חנייה אחת, דכתיב, ויחן שם ישראל כנגד ההר. ויחנו בני ישראל לא כתוב, אלא ויחן. אמר הקדוש ברוך הוא, הרי שעה שאני נותן תורה לבניי. זאת אומרת, מה גרם שיקבלו את התורה בהר סיני? העובדה שהם היו בלי מחלוקת. מתוך 42 מסעות, זה היה בלי מחלוקת, כשזה היה בלי מחלוקת, זכו למתן תורה. וזו מדרגה מאוד מיוחדת, ועוד אמרו חכמנו שהגאולה תלויה בשלום. איך היא תלויה בשלום? שכתוב, הנני נוטה אליה, כנער שלום, לא יישא גואל גואל חרב, ולא ימודו על מלחמה, נכון? וחיתתו חרבותם לעתים, וכן יתותן למזמרות. זה השלום, זה ימות המשיח. כשיש את כל הדברים האלה, אז הם זוכים להשראת שכינה. רבנן אמרה, גדול השלום שכשמלך המשיח בא, אינו פותח אלא בשלום שנאמר, מנבו על אהרים רגלי מבשר, משמיע שלום, מבשר טוב, מצמיח ישועה. אז מה הדבר הראשון שהוא אומר המלך המשיח? אומר לעם ישראל, שלום. לכן אדם צריך את השתדלות גדולה. אני אומר את זה, אנחנו קוראים את פרשת, כל הפרשיות האלה, וישב, מקץ והיגש, כל הפרשיות האלה פרשיות שהן שעוסקות במחלוקת שבין האחים, וכל מה שהתגלגל מאותה מחלוקת, אותה ירידה למצרים, אותה מחלוקת שהייתה בכל ימי בית ראשון 410 שנים, חוץ מהתקופה של דוד ושלמה, משך כל רמי זמן רחבעם וירבעם עד חורבן הבית, זה מה שהיה. וכשמגיעים האויבים להילחם, אז הם מוצאים את עם ישראל מפוצל, אז לא פלא שאשור מצליח לכבוש, אין מי שיעזור. ולא רק שאין מי שיעזור, הם מתישים את עצמם במלחמות אחד עם השני. הם נלחמים אחד עם השני. נאבקים אחד בשני. ולפעמים אחד קורא לגויים שיעזרו לו. כך היה עם שלום, שקוראים לארם, בוא תעזור לי במלחמה מול האחים שלי. והגויים באים וחוגגים עליהם. ובית שני גם כן. כל מה שהרס את החורבן בית שני, זה אותה שנאת חינם שהחריבה את הבית. ואנחנו עכשיו נמצאים ערב הקמת הבית השלישי. אם מישהו רוצה לתרום, להקמת הבית השלישי? כן. אז התרומה שאדם יכול לתת, לא כסף, לא זהב, לא אבנים טובות ומרגליות, אלא להתגבר על כפדה שיש לו בלב, על איזה דוד, דודה, אח, אחות, חבר, מישהו, יש לך כפדה, תתגבר, תעשה מה שצריך לעשות. קשה, נכון קשה, אבל מה לא עושים בשביל בית המקדש? הכל, נכון? אז זה התפקיד, יהי רצון שנזכה באמת, שהקדוש ברוך הוא יעשה, עושה שלום ממרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ונאמר אמן. אמן. השיעור הזה מוקדש לנשמת משה ארמוז הבן רחל, רוח השם, תנחלנו בגן עדן. רביך לרפואת. משה שלמה בסתנה, שיהיה רפואה בתוך כל חולי ישראל. רבי חניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפרח אחר בעלי המתורה נתבות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, הגדיל תורה ויעדיף, התגדל, ותפלש, רבה. ועל מה דיבר החירופי, ועל מה חורך נגיד כרת, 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 Amen.
ישראל. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן.